במה משקיעים? בבתי חולים. מה אתה משקיע בבית חולים? חצי מהחולים שם מחבלים. מה, ערבי ארץ ישראל הם נאמנים? לא ראית מה עשו עכשיו ביפו והפגנות בכל הארץ? הם נאמנים? הם אומרים לך בפנים, יבוא יום ונשחט אתכם, מה? תדעו לכם, אני קורא לכל הישראלים, כל מי שיש לו שכל בקודקודו, לא ייכנס לחנות של אף מחבל. לא יקנה ממנו לא סמבוסק ולא פיצה, גם אם אתה לא מקפיד בכשרות. הגיע הזמן שתתעורר. אבל אם אתה מחליט להמשיך לאכול לא כשר, אל תיכנס לחנות של המחבלים הכפויי טובה האלה. הוצאנו אותם מהידיים של המצרים, הארורים שהיו אונסים אותם יום ולילה, נתנו להם תעודת זהות, נתנו להם וילות בגליל, נתנו להם הכל, הם לא צריכים לשרת במדינה כלום, לא צבא, לא כלום, כמעט לא מיסים, לא משלמים כלום, חיים חיי, בשוויץ הם לא היו חיים כאלה חיים, חנויות, עסקים, מגלגלים מיליארדים, הגיעו, יושבים בכנסת, בכל אוניברסיטה הם יושבים ומלמדים ולומדים, יושבים בבתי משפט, זכויות שאין להם באף מדינה ערבית. ומה קיבלנו מהם? סכינים בגב. יש אמונה בהם בכלל, באויב האכזר הזה? הזוהר אמר, אין אמונה בהם. הם האויב הכי אכזר שהיה לנו בהיסטוריה, כולל אלה שנולדו בארץ. כל אלה שאומרים לך, אני אוהב יהודים. זה לא נכון, זה הכל שקרים. אתה תראה בסוף שחס וחלילה ביום שהם השתלטו לנו על הארץ, אלה שהיו שכנים שלך וישבת וניגבת אצלם חומוס, עם הסכין של החומוס ישחטו אותך. תתעורר, תפסיקו כבר להיות יפה נפש, ליברלים. אין מציאות שאתה תאכיל את האויבים שלך שאומרים לך בפנים, נשחט אותך ואת הילדים שלך. אתה רוצה לעשות את זה, תביא על כולנו שואה. אחר כך יגידו החרדים אשמים. חרדים לא אוכלים אצלם. וגם לא קונים מהם בגדים, כמעט כולם. הם יודעים זה אויב שלנו שמחפש להשמיד אותנו, לא ניתן לו כוח, זה נגד התורה. השמאלנים הם לא ככה, הפוך, הם דווקא אליהם הולכים. שהם רוצחים ילדים יהודים, מי הולך לנחם אותם בסוכות אבלים? מי? ראיתם מי הולך לחברי כנסת ישראלים? צר לי עליך אחמד, שבנך סעיד נאלץ להקריב את חייו נגד הכיבוש. איזה כיבוש, טיפש. בית מקדש ראשון, בית מקדש שני, אלפי שנה של התיישבות יהודית בארץ, עוד לפני ששמעו את המילה פלסטיני בכלל. איזה כיבוש, טיפש. מה אתה נותן להם לגיטימציה? הרי אם אני אבוא לאום, יחזיק את הקוראן שלהם, ואני אביא להם ציטוטים מהקוראן, הם יארגו את עצמם מבושות. בקוראן שלהם כתוב שארץ ישראל שייכת לנו. אין מילה שם על ירושלים. להפך. מי שהיה תמה ולא יכול היה להיכנס למכה, שלחו אותו לירושלים, יעני תמה, זה של היהודים, לך לשם. זה הפוך, ירושלים זה המקום הכי פחות קדוש בשבילם, אין מילה על זה בקוראן, לא רצו להזכיר את המילה ירושלים. פתאום כל העולם קם על ירושלים. מארסייך ומחרבייך ממך יצאו, לא סתם התורה הזהירה אותנו מזה.